Baruch atah Adonai, Eloheinu melech ha'olam, shehakol nihya bidvaro. אמן. מה אתה רוצה שאני אשאר? יברכך. בבקשה. כל תברכו את בני ישראל, אמור להם, אמור להם, כל תברכו את בני ישראל. אמור להם, אמור להם, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך בעונקה. וישם לך שלום, וישם לך, וישם לך שלום. לאי, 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 וישם לך, וישם לך. זג ברוך.